כמו עמוד ענן, כך תלך לפני העדר, תבין הכל תדע, לא תאמר מילה אחת. כמו יהודית היקרה, אנחנו כאן, אני ומרלן, מבודפסט, בנהר הדנובה, מאחלות לך שתהני מכל רגע ורגע מהפנסיה שלך. מודה לך מאוד ומעריכה כל רגע ורגע שהיית איתי. למדתי ממך המון ולקחתי ממך המון כלים וצדה לדרך. מעריכה אותך מאוד, אוהבת אותך מאוד ומאחלת לך את כל הטוב שבעולם. יהודית היקרה, מזל טוב לרגל צאתך לפנסיה. עכשיו זה הזמן ליהנות, לבלות, שנים שבהם השקעת בעבודה. לפעמים לא נשאר לך כוח כבר למשפחה, אבל תמיד עזרת כוח ונהנית עם הילדים. אז אני למדתי ממך המון במהלך השנים, בתור מקבילות, בתור חברות. אני מאחלת לך שבשנים הבאות תמשיכי ליהנות ולהגשים את עצמך. אני מאחלת לך שתנצלי כל רגע פנוי להיות עם המשפחה, עם החברים ועם הנכדים כמובן. אוהבת המון, הדס. אפשר לדבר עלייך ימים, אבל נתנו לי רק 30 שניות. אז משהו שמאוד בולט אצלך זה שאת רואה אצל השני את הנקודות חוזקה שלו, את הנקודות הטובות שלו, ואת מעצימה אותם ומגדילה אותם, ופשוט בונה אנשים ומקדמת אנשים. זה דבר מהמם כשלעצמו, כל שכן כמנהלת. כשהגעתי את אמרת לי, אני מביאה לך את יום ראשון, יום חופשי, ואת תודי לי על זה, ואני מודה לך. זה משהו שאני לא מוותרת עליו, אף שנה, זה היום חופשי שלי, אז תודה רבה. ואני מאחלת לך באמת מכל הלב, כי מגיע לך לנוח, כי את לא יודעת לנוח, אז שתדעי לנוח ותנוחי ותהני מכל רגע עם המשפחה המהממת שלך, מתוך הרחבה ובריאות ושלווה, ורק טוב. תראי, אני אוהבת אותך המון. יהודית יקרה, אני שמחה לברך אותך לרגל פרישתך, ורוצה לומר לך שבמהלך העבודה המשותפת שלנו, הן כמדריכה שלך בבית הספר והן כקולגה שלך בהדרכת מורים, למדתי ממך המון. קודם כל היושרה וההגינות שלך, המקצועיות שלך, הדרך שבה את מובילה דברים ומגיעה ליעדים, יודעת מתי להתגמש, מתי להתעקש, כל זה באמת מאפיין אותך. אני רוצה להגיד לך שאת אישה נדירה ומרשימה, שאני מאוד שמחה להיות חלק ממעגל חברייך, ומאחלת לך את כל הטוב שבעולם. תעשי חיים עכשיו בפרישה שלך, תנסי להגשים את כל מאווייך וכל חלומותייך, זה הכי מגיע לך. מאחלת לך לעשות הכל מכל, מתוך בריאות איתנה ושמחה רבה. אוהבת אותך יהודית. עוד פעם? כן. יהודית יקרה ואהובה, והנה עכשיו את צועדת בעקבותינו לפרק חיים מעניין שבו את תהיי אדון לעצמך. יהודית, אני מרגישה שהייתה לי זכות שהיית מנהלת שלי, מנהלת מקצועית, שמהר מאוד הפכה להיות חברה אמיתית. את אפשרת לי, אומנם בלי להתכוון, לממש את עצמי בעולם האומנות, בזכות היום החופשי שאת נתת לי. יהודית, בזכותך נעשיתי מורה ומחנכת מקצועית יותר ויותר בעבודתי החינוכית. יחד בשעות רבות של דיונים בסוגיות חינוכיות הוספנו ידע והעשרנו האחת את חברתה, והעבודה איתך הייתה מהנה ומלמדת. אני מאחלת לך שכל חלומותייך יתגשמו לטובה, שתהני מהסטטוס החדש שלך כגמלאית, ותעשי רק מה שאת אוהבת. ואני מאחלת לך בריאות איתנה יחד עם כל משפחתך, ואם תצליחי להגשים חלק מחלומותייך, יהיה זה כבר טוב. ואנחנו פה מחכות לך עם הציפורים והפרחים, אוהבות מלא, חמדה ומזל. היי יהודית, מאחלת לך המון בהצלחה, ותודה רבה על כל השנים שהיית איתנו, עם האכפתיות שלך, עם כל מה שאפשר על אישה אהבה הדדה. באמת תודה רבה.
חוץ מזה, תודה רבה על זה שעזרת לי עם ברקי. כל כך עזרת לי שבלעדיך זה לא מצליח. אני באמת מאחלת לך את כל ההצלחה שיהיה לך בחופש הזה. זה לא פנסיה. את הולכת ממש ליהנות ולהשיג עוד מטרות וממש. יהודית יקרה, שנים רבות של עבודה מסתיימות ודלת חדשה נפתחת. משימות נעימות שחיכו לזמן פנוי, כעת יש לקחת. את שנות עבודתך בהוראה, ניהול והדרכה עשית תמיד באהבה ובשיתוף פעולה. את הצלחת תלמידייך ראית לפנייך תמיד כמטרה. ועם פרישתך לגמלאות, אברך אותך במיטב הברכות. להצלחה בהגשמת השאיפות. המשיכי לבטא את כישורייך הנעים, ובוודאי תמצאי גם זמן לטיולים מהנים. שתזכי בבריאות ובאושר, לבלות עם אפי וכל המשפחה, ויחד תרבו נחת מכל הנכדים בשמחה. אוהבת, נאוה. יהודית היקרה, הרחק מווינה שבאוסטריה, מאחלת לך לרגל הפרישה המון אושר, תרבי נחת, תעשי חיים, זה הזמן והגיע הרגע. אוהבת אותך המון, רויטל. יהודית היקרה, המנהלת, שמחה בשבילך שהגעת לשלב. תמיד היית בשבילי מודל לחיקוי, עוד שהיית מורה בישורון ואחר כך ברעות, שהיית מנהלת. את שילוב מיוחד של אנושיות ומקצועיות, משהו ממש נדיר. עוד שנים אחרי שעזבת אנחנו הזכרנו כמה טוב היה אצל יהודית, וכך עשינו אצל יהודית. שיהיה לך הרבה בהצלחה, אוהבת רייזי. יהודית יקרה, ברוך הבא למועדון הפורשות. אני רוצה לשלוח אלייך חיבוק גדול, אהבה ענקית, שבעזרת השם כל הימים האלה שאת הולכת להעביר עכשיו, תעבירי בשמחה, באהבה ובבריאות, ותספיקי לעשות את כל מה שרצית להספיק ולא הספקת. אני זוכרת ימים נהדרים שלנו ביחד. אני חושבת שאת עם התעצומות נפש שלך והיכולות שלך, את ניסית לעשות הכל ועשית הכל למען התלמידים, ההורים, המורים ולכל מי שבא בשערי בית הספר, וזה ייזכף לזכותך ושהקדוש ברוך הוא ישלם לך תגמולך. אל תחשבי שאנחנו נפרדות, אנחנו רק מתחילות. כל הזקנות מתחילות עכשיו. אנחנו נצטרך להיפגש וליהנות מהימים האלה, בעזרת השם. הרבה בריאות, נחת, ותמשיכה להיות מדהימה כמו שאת, ולהיות שוטרת ומטפלת, אמא, ילדים, נכדים, ובעזרת השם בבריאות שלמה. אוהבת אותך. ביי. 30 שניות ליהודית זה בלתי אפשרי, אבל בשביל לעשות משהו ליהודית, הכל אפשרי בעזרת השם. אז קודם כל, הערכה עצומה על המקום הזה של לראות כל אדם בעיניים, ולהיות מקסימום מקצוענית. להיות מקסימום מקצוענית, ולהיות מקסימום ענווה. זה משהו שלא רגיל ולא רואים אצל אף אחד. את בשבילי, אחד מעמודי התווך שלי, עזרת לי בתחילת הדרך, ונתת לי המון כוח לעשות דברים שלא חלמתי שאני מסוגלת. משהו קטן וחמוד, באחת האספות הורים, אפי ידע שאם הוא לא יבוא, את פשוט לא תצאי. וזה באמת כך היה. כשהוא נכנס, את ראית אותו, ואז הבנת שצריך לחזור הביתה. אז רק מראה כמה שהיית מסורה, ואני בטוחה שעד היום מסורה לעבודה. זה חוץ מזה שכל בוקר היינו רואים אותך עם הקלסר הענק, מתלווה, הקלסר של הכספים, עד הדיוקי שקלים האחרונים. אז ממש תודה יהודית על הכל, שיהיה לך הרבה הצלחה, פרישה מבורכת, מעריכה המון חן שרור. יהודית היקרה, כשביתך פנתה אליי לבקש ברכה, נזכרתי בתקופה שהיינו יחד רכזות שכבה. נזכרתי בשעות על גבי שעות, בעיקר בלילות של למידה והכנה, כדי להעביר למורות במקצועיות סדנה. בשבילי לעבוד לצידך הייתה חוויה מהנה ומעצימה. לגלות את הידע הרב והמקצועיות, ובעיקר את המשנה הסדורה, שבעזרתה הלמידה הייתה מובנת ונהירה. זוכרת גם את שעות הצחוק והכיף שבעבודה המשותפת, ואת הפרגון, העזרה והיד הלוחצת. באמת זכיתי לעבוד בצמוד לטובה ביותר.
מאחלת לך פרישה מהנה ומועילה, הרבה בריאות, אושר ושלווה, ונחת מכל המשפחה. ערב טוב, יהודית היקרה, עוד שעבדנו יחד קראתי לך המלאך של המנהלים. שמחתי שהגעת לעזור לי, ובענווה רבה, בכישרון מדהים, הסכמת למצוא את הנישה, את המקום שבו בחרת לעזור לי. ואת ניחנת בכישרונות גדולים. קודם כל, את אשת ארגון וסדר. מבינה במחשוב, לומדת את זה. את פדגוגית. את יודעת לדייק, את יודעת לסדר, לעזור לאנשים להבין מה יש להם, מה הם צריכים, והם צריכים לטפל. ולמדת יחד איתי איך להעריך את המנהלים, איך להבין אותם, איך לכבד אותם, ואיך להיות למענם 100% כמו שהם. ועזרת להם ביום ובלילה, בסבלנות שאין לה קץ, שעות על שעות, ובאמת גרמת לתופעה מהממת. הם פשוט אהבו אותך, את פשוט עזרת להם להבין את המערכת, להתגבר על הקשיים שלה, ולהתפנות לנהל את בית ספר. גם אנשי המשרד מאוד מאוד העריכו ואהבו אותך, סמכו עלייך, ידעו שבאזור שלי עובדים עם יהודית. כל זה תוך קשיים לא פשוטים של כיבוד הורים, של טרדות גדולות, גם הדברים הפרטיים שלך, הדאגות שהיו לך, וזה לא הפיל מהעשייה שלך המופלאה. זה היו לי שנים שאני חושב שלא היה מפקח שלא קינא בי, שיש לי כזאת עזרה נפלאה. ואני שמחתי לשמוע שהגעת לשלב שאת יכולה לפרוש. אני כבר עושה את זה, וזה דבר נפלא. צריך רק, אני בטוח, אני סומך עלייך שתדעי גם מה לעשות עם הזמן, שכאילו מתפנה, זה לא מתפנה, זה רק נהיה יותר עמוס, אבל אתה עושה דברים שאתה מאוד אוהב ושאתה מאוד רוצה, ואני מאחל שיהיה לך בריאות טובה, ושיהיה לכם הרבה שמחות במשפחה, ושתמצאי באמת נחת מכל הסביבה שלך, מהמשפחה שאת כל כך אוהבת, ושוב תודה רבה רבה על הזכות הגדולה שלי לעבוד איתך. בהצלחה. יהודית יקרה, מקווה שלא איחרתי את המועד. טוב, אז בשבילי יהודית את השראה, היית השראה ועד היום את השראה. אני הייתי יועצת יחד עם יהודית בבית ספר ברעות. למדתי ממך מה זה מקצועיות, מה זה נאמנות, מה זה יושר ונאמנות לאמת הפנימית, על אף שיש מחירים לא קלים להחזיק ביושר הזה. חווה לך הרבה תודה על ההתפתחות המקצועית שלי גם. זוכרת ככה סיפור נחמד פעם שישבנו בפגישה עם מורים, ואת ברוך השם ברוכת כישרונות עם באמת חשיבה יצירתית וחשיבה פרקטית וייעוצית לגמרי, ושיחה זורמת לה ועובדת מצוין, ואת מציעה מה שצריך להציע וכולי. וכשסיימנו את הפגישה וההורים הלכו, אז אני אמרתי לך, יהודית, את יודעת שאת אמרת מה שאני צריכה לומר בתור יועצת, וזה היה ככה באמת מיוחד שאני יכולתי להגיד לך את זה. היה פתיחות וכנות בינינו שיכולתי ככה לשקף לך את זה. אז תודה, ואני רוצה לאחל לך בלב חם ואוהב שיהיה לך באמת פנסיה טובה, בריאה בעזרת השם, הנאה מהמשפחה והרבה נחת
ושתזכי גם להתפתחות והגשמת חלומות שעדיין לא הספקת. אוהבת מאוד, רינה. כמו עמוד ענן, כך תלך לפני